יואו, תראה איך הוא נכנס בו. כן, זה בטח קרע ברצועה. איזה קרע ברצועה? נכנס בו מאחורה, זה פגיעה בגיד אכילס. גיד אכילס. נו באמת, כולם יודעים שהוא סוחב פציעה כבר חודשיים בגלל דלקת שיש לו בסחוס הסמילונר. תראה את ההילוך החוזר. יואו. נכנס בו מאחורה. סובב לו את הרגל כשהיא בפלקשן. וזה דרך אגב לפחות חודשיים של פיזיותרפיה. את הפציעה של נימני בעונה שעברה אתה זוכר? הרי אני הייתי הראשון שזיהה בשנייה של העבירה שנימני הולך לשבת לפחות חודש על הספסל בגלל קרע בקפסולה המדיאלית. צחקתם עליי, אבל מי צדק בסוף? אני. חובש עושה לו חבישה אנגלית כפולה כולל הליפוף הסוגר. איזה פציעה עושים חבישה אנגלית כפולה כולל הליפוף הסוגר? רק בפלקשן של הברך. כן, אבל תראה מי החובש. זה פדידה מהתחנה בראשון. יואו, זה פדידה! ושנינו יודעים שהוא חובש רק כי האבא שלו מנהל את התחנה. אז מה הוא מבין? דוקטור! בוא רגע. איזה פציעה הזאת? זה לא פציעה, הוא סתם מתחזה. ספדידה.